ערב טוב, עם ישראל היקר, האולפן הפתוח כאן בחיכר הבימה בתל אביב. עם הנושאים הבוערים של סדר היום, בזמן שאנחנו כאן בתוכנית, יש גם הפגנה ליד ביתו של השופט מזוז. איך לא, עם כל ההחלטות העזויות האלה שמתקבלות לנו על הראש, עושים איתנו מה שהם רוצים, אבל זה כי אנחנו אשמים, לא מגיעים מספיק להצביע, וזה חוזר כל פעם ושוב פעם. ככה זה חלק מהחיים. אז האולפן הפתוח, אנחנו כאן, כאמור בתל אביב, הערב עם כנרת בראשי. מה נשמע? מצוין. עם החיוך שלך אפשר לחשוב שהכל פה סבבה. לא, האמת לא סבבה, כי לא, המדינה סבבה. אנחנו הולכים לדבר באמת על ההחלטה הזאת שהיא קשה מאוד, אבל חוץ מזה, בסדר, אתה יודע. חוץ מזה, יש לנו אחלה מדינה, צריך לומר את האמת. המסעדות פה מלאות, אגב. מי שטוען אחרת, תל אביב מלאה, אלי ציפורי. ערב טוב, בועז, וכנרת. תשמע, בואו נתחיל באמת קודם עם הנושא של בגץ. ההחלטה הזאת הזויה, ראינו היום את הסרטון הקשה. אגב, עוד מעט יהיה איתנו כאן האבא, ברוך בן יגאל, יגיע לכאן. ראינו את הסרטון הקשה הזה, הוא עולה לקבר בנו. ומי שמכיר את ברוך יודע שזה אצלו אמיתי. זה בא מרגע לרגע, אין אצלו לא משחקים. פשוט הרסו את המשפחה הזאת. זה לא רק הרסו, תראה, מי שקורא את ההחלטה של מזוז מבין שהשופט מזוז מקדש את זכות הקניין של המחבלים על פני זכות החיים של היהודים. שזה אבסורד שהוא פשוט מקדיש לזה וכותב שם איך הוא מכניס את זכות הקניין לתוך חוק יסוד כבוד האדם, ואיך הוא מתייחס לכבוד האדם בהיבט הזה. ואם השופט מזוז לא מבין שזו חממה להיות מחבל ולרצוח בכוונה תחילה, זה לגדול בתוך חממה כזאת, פה אנחנו נמצאים באיזשהו פלונטר מול התפיסה וההבנה של בגץ את מערכת היחסים בין הטרור הפלסטיני לבין יהודים, ואני חושבת שיכול להיות שיש דברים שלא צריכים להגיע לפתחו של בית המשפט העליון, כי הוא סוג של מנותק. כן, אני רק אומר בינתיים שם בקונטרול, חברים, כל התגובות בפייסבוק שלא שומעים אותנו, אז תבדקו מה קורה, אני לא יודע בפייסבוק, אבל בטלוויזיה, לבדוק את הנושא הזה. מקסימום נחזור ונאמר את זה שוב אם צריך. אלי, אתה רואה את ההחלטה הזויה הזאת, זה חלק ממכלול שכל הזמן הם משתכללים איזה משהו חדש כזה. עוד אחת מאותן שורת החלטות אומללות של בגץ, ואחרי זה הוא לא צריך להתפלל למה היחס לבגץ הוא כזה מצד רוב חלקי הציבור. בגץ, מערכת המשפט כולה, מאבדת, הולכת ומאבדת את שאריות האמון שיש לחלק גדול בציבור בה. אני חושב שבית המשפט העליון במיוחד לא מפנים את הביקורת הזה, ממשיך להיות, כמו שכנרת אמרה, מנותק בבועה משל עצמו, ולא מצליח להפנים את הביקורת הציבורית על ההחלטות המנותקות שלו, ואתה יודע מה, גם לא האנושיות שלו. זה כסות של אנושיות וזכויות אדם, אבל הם מקדשים זכויות אדם, אתה יודע, בצד אחד מסוים, ולא את זכויות האדם של ההורים. אבל יש הסבר לתופעה המטורפת הזאת? ניתוק. אני מנסה לנתח את זה. ניתוק, תראה, זה ניתוק, זו תפיסה פוליטית, זה לא משפט. אני לא חושבת שבכלל בית המשפט העליון צריך להתעסק בהחלטות האלה, כי לפי מה שאני מבינה נכון, זו החלטה... זו החלטה של גורמים בצבא, ואני חושבת שבית המשפט העליון שולח את ידו לכל תחום ותחום שבו הוא מוצא לנכון, ובתחומים אגב שהוא צריך להתערב, הוא לא מתערב, ופה אנחנו נכנסים לאיזשהו כאוס, ומפה יש באמת, אגב, גם הוכח שהריסת בתי מחבלים, אז היא פרקטית, זאת אומרת, זה גורם להרתעה מסוימת. עכשיו, אתה לא יכול לבוא ולהגיד, בגלל שהוא חי שם עם המשפחה שלו, ויש שם עוד אחים, אז אנחנו לא נהרוס את הבית. תגיד, השופט מזוז, עם כל הכבוד לך, אותו מחבל שהרג ביודעין, רצח את אותו חייל שלנו, לחייל הזה יש אבא ואימא ועוד שתי אחיות. זאת אומרת, אחיות מצד אחד, ואבא נשאר, זה היה הבן היחיד שלו. את השיקול הזה שקלת, כשאתה באת, הוא גם אמר שם איזה ביטוי אומלל, משהו על, שזה לא מעשה קיצון. זאת אומרת, שמשתמשים, צריך להשתמש בהריסת בתי מחבלים כמעשה, בתגובה למעשה קיצון. זאת אומרת שהוא אפילו לא מגדיר את הטרור כמעשה קיצון. אז איך אתה רוצה שבן אדם נורמלי, ואני מדברת באמת כבן אדם נורמלי,
יצליח לפרש את ה, את ה, את ההחלטה האומללה הזאת. אין דרך. עכשיו, תחשוב שאנחנו עורכי דין, שיש הרבה עורכי דין כמוני שחושבים כמוני, אמורים אחר מחרתיים להופיע מול, מול השופטים האלה בבית משפט עליון, ולבקש סעד, זה מאוד קשה, והנה, אני אומרת את זה כאחת שיכול להיות שיצטרך להופיע שם בשבועות הקרובים, וזה דבר מאוד מאוד קשה. כי אתה, קודם כל מראש אתה אומר, תראו, אני עושה את האקט הזה כי בלית ברירה, כי זה מה שאני יכול, זה מה שעומד, אלה הכלים שנמצאים ברשותי כעורך דין. מצד שני, אתה רואה את ההחלטות האלה, ואתה אומר, בוא, מה אני יכול כבר לצפות מהדבר? מה אני יכול לצפות בכניסתי להיכל הצדק? האם אני אקבל באמת צדק, או אני אקבל איזשהו מניפסט של, של, של שופט, מניפסט פוליטי של שופט. אנחנו נכנסים פה ואנחנו נמצאים פה בבעיה מאוד מאוד מהותית. אתה יודע מה? שהממשלה הנוכחית לא ידע לשים על זה את היד בתקופות הנכונות ולשנות את זה. גם לא קודמותיה. גם לא קודמותיה, כן. אבל קודמותיה אנחנו יכולים להבין כך. למה. כן. אבל את הממשלה הימנית, אנחנו לא יכולים להבין. אבל זה חשוב מאוד. רק לפני שתתייחס לדברים, בואו נקפוץ רגע לירושלים, שם יש את ה... אנשי ימין במחאה ליד ביתו של השופט מזוז, הלל ביטון רוזן שלנו נמצא שם, אהלן הלל. החייל, זה בכלל, ראינו מה קרה. שלום בועז, ערב טוב, מה שלומך? אבל חיילי צהל צריכים לא להירתע. בסדר, פה שקט, אצלכם אנחנו שומעים שרועש, ספר לנו מה קורה שם. כן, כן, אז בועז, בניגוד להפגנות אחרות שקורות אצל מפגיני השמאל בכל מיני בתים כאלה ואחרים, בכל מיני מוקדים כאלה ואחרים, פה אנחנו יכולים לדווח שמחוץ לביתו של מני מזוז כעת, אותו שופט עליון שהיום פסל את הריסת בית המחבל שרצח תמיד בניגל, נמצאים כאן לפחות 100 אנשים שיצאו בשעת לילה מאוחרת, באו ודורשים פה צדק, יום עצוב, יש פה כעס גדול מאוד של מפגיני הימין. אנחנו מתבקשים פה על ידי המשטרה לזוז, בגלל שאנחנו לכאורה מפריעים להם כאן לנווט את התנועה, מה שאנחנו לא רגילים לראות מהפגנות שמאל, ששם השוטרים נותנים להפר את הסדר חופשי. אנחנו מתעקשים ונשארים במקום. בוז למזוז, העם דורש צדק משפטי, מוות למחבלים, אלה האמירות שכרגע נאמרות כאן. כעס גדול מאוד שמצטרף גם לכעס של אביו של עמית בניגל, שהיום בדמעות אמר, אני מוריד את הדגל לחצי התורן בועז. אמירות בהחלט קשות, אנחנו נמשיך ונדווח לכם כאן, מחוץ לביתו של שופט העליון מני מזוז, שהיום בהחלטה שערורייתית פסל את הריסת בית המחבל שרצח את עמית בניגל. ככל שיהיו דיווחים, אנחנו נעדכן. הלל ביטון רוזן, ליד ביתו של השופט מני מזוז, תודה רבה לך. אנחנו רואים את הדברים האלה. לפני שנתייחס גם לזה, סתם ככה אני חושב בזמן שלל מדבר, משטרת ישראל, דוברות משטרת ישראל יודעת קבוע לדברר מחאות של השמאל, מוציאה הודעות על המחאה הזאת, אין שום הודעה על המחאה אצל גברת בן ארי בחירות, שום הודעה אצל השמאל באופן קבוע. אנחנו מקבלים הודעות לפני. גם אצל אסתר חיות. אני גרה ליד. אני גרה ליד. שום כלום, אין כלום. תקשיבו, הייתה מחאה, הייתה הפגנה, הייתה תהלוכה. שמעו את זה. ובאמת, שום דבר, שום סיכור. גם הכביש נסגר בזמן שהם היו במקום. אבל כלום, אין מידע לתושב, אין כלום. למה? כדי שלא יגיעו עוד. נכון. נקודה. ולמה מדבררים את השמאל? כדי שיגיעו עוד. זה, אגב... צריך לומר את האמת. אין הסבר אחר. אגב, זה סתימת פיות באמת. קודם כל, לתקשורת, צריך להבין שלתקשורת במדינה דמוקרטית יש תפקיד מאוד חשוב. יש תפקיד מאוד חשוב, זה כלב השמירה על הדמוקרטיה, זה הצגת המציאות, לא ההשקפה הפוליטית, לא של אורחים ולא של כלום. ובאמת אנחנו רואים שהם חוטאים לתפקידם. הנה, אנחנו רואים את זה בסיפור של ליאת בן ארי. אנחנו רואים איך הם חטאו לתפקידם, אבל ברגע שהסיפור מתגלגל ומתגלגל, אז הם נכנסים למבוי סתום, והם לא יכולים כבר לא לדווח את זה ולא לדבר על זה. אם כי הם יכניסו את האלמנטים שהם רוצים להכניס. של נו, שטויות, חריגת בנייה פה, חריגת בנייה שם, כולם עושים את זה. מה זה, מה זה קירוי של גג? אגב, שזו עבירה לא פחות חמורה משל בן ארי. אגב, אני רוצה, אגב, אני רוצה להגיד לכם משהו. בואו נצא מתוך נקודת הנחה שאבנר בדירה הסחורה שלו, הבעלים של הדירה שלו, היה עושה חריגת בנייה, היו מאשימים את אבנר, את שרה ואת ביבי, על זה שהם לא בדקו את זה לפני שהם חתמו על חוזה סחירות. אני רוצה להתייחס למה שכנרת אמרה, והיא כתבה דבר מאוד נכון בפייסבוק לפני שחסמו אותה. היא אמרה, אנשים שבאים, והיא עצמה, עורכת דין, באים לפתחו של בית המשפט העליון, נניח מול מוזוז, אבל לא רק מול
מזוז, מול כל בית משפט אחר, ואומרים לעצמם, אני לא מאמין לבית המשפט הזה, אני לא מאמין לשופט הזה או אחר, במיוחד אני לא מאמין לשופט מזוז שנתפס כבר בשקר וננזף על ידי הנציב תלונות על השופטים. ובלקיחת כספים, ובלקיחת כספים. נכון? מה אני יכול לעשות עם חוסר האמונה הזאת? אני חייב, אני כפוף לחוק הזה ולשופטים האלה שאני לא מאמין בהם. זה מדהים, זה פשוט מדהים. זה מתסכל יותר. זה מתסכל. וזה, והזעם הציבורי על ההחלטות האלה של שופטים שחושבים שהם מורמים מהעם, שבני האלים, הולך ומתגבר, והמערכת לא מבינה את זה, היא פשוט לא מפני, מנותקת ואטומה לחלוטין. כן, אני חייב להגיד לכם שאתם מקבלים פה המון פרגונים מהצופים שלנו, אנשים שעוקבים ורואים ומקבלים את המידע שהם לא מקבלים את המקומות אחרים. אני רוצה רגע לחזור לפני הפסקה לנושא הזה של החלטה של בגץ בנושא של הביטול ההריסה של הבית של המחבל. ואני יודע שמערכת הביטחון יש לה באפשרות שלה אפשרות לבוא ולהרוס בית אם היא מחליטה שזה מסוכן ביטחונית. אגב, כמו שהשתלטו על הישיבה ביצר לשנה וחצי, יכולים לבוא, ואני אתן לכם דוגמה, כשבאים לחפש מחבלים שביצעו פיגוע ומגיעים לבית וצרים עליו, אתם זוכרים את הנועל? יש נועל בצבא, אם המחבל לא יוצא מורידים עליו את הבית. שם לא מבקשים תגובה או בקשה מבגץ להוריד את הבית. וזה הבית של המחבל, איך, או הבית איך, שהוא נמצא בו, שלפעמים לא של המחבל, של איזה חבר שלא קשור. איך מורידים יצא, את הבית. איך יצא באמת, אני חייבת להודות בבורות בתחום הזה, איך יצא באמת שבגץ הוא זה שמחליט על החלטות שהן שמורות באמת לדרג הצבאי? ההמתנה? נו, בעשייה. בדיוק. תורידו מיד, מחבל עשה, תיכנסו קודם כל לכפר עם לגמשים לחפש אותו. בזמן החיפושים, תורידו בית שניים. עשינו את זה בעבר. לא, אתה לא יכול להגיד תורידו בית שניים כי אתם חושבים. של המחבלים, של המחבלים, של המחבלים תורידו. לא, יש יותר ממחבל, אז יש... לא, בסדר. אם זה מחבל, אז בית אחד, תורידו. עובדתית, מורידים להם את הבית בזמן המאבק. הרי עם D9 באים, ממוגן, יורים להם לפעמים טיל לתוך החלון, מורידים את הבית. אני יכול להביא 3-4 מקרים מהשנים האחרונות שהורידו את הבית. לא פנו לבגץ, בגץ אפילו לא ידע שהולכים לשם. אז מה, אז מי זה שפונה לבגץ? העמותות או שזה מהדרג המדיני? המדינה עמותות. שלא זזה. עמותות. המדינה שלא לא, זזה אבל... מאפשרת אלי. להם את הפתח הזה לבוא ולעצור. אלי, אבל רגע, עמותה פונה כי מה? כי הצבא זיהה את מקום המגורים של המחבל ולא פעל? או כי המדינה מבקשת את האישור קודם כל, ויש איזושהי פרוצדורה שצריך לעבור. כי אם אתה אומר, אם באמת אומר לנו פה בועז דבר... אנחנו באמצע שידור, תודה. תודה, אנחנו באמצע שידור, כן. זה לא קרה לי, כן. אני לא מכיר את הפרוצדורה, אני מניח שתוך כדי המתנה להריסה הזאת, להחלטה של צו הריסה, יש המתנה, יש שיעוי, ואז נכנסת העמותה. למה יש המתנה הזו? לא צריכה להיות. בוגי יעלון לא פנה, אני טיפה עוד מעט, אנחנו צריכים לצאת להפסקה, אבל בוגי יעלון לא פנה אז לבית המשפט לדעת אם אפשר להשתלט על הישיבה. הוציאו צו במקום, הריבון במקומות האלה, בכפרים, בכל המקומות האלה, זה שר הביטחון, הוא הריבון, ואתה צריך להורות שמהבית הזה יצא פיגוע, הבית הזה מסכן אותנו, שר הביטחון הנוכחי, אני מצטערת להגיד לך ששר הביטחון הנוכחי, בני גנץ, שום דבר שיזיז פה את הגוורדיה של תל אביב, לא יעשה. אבל גם קודמם לא עשו את זה, בוא נגיד את האמת, גם קודמם אף אחד לא עשה את זה. הוא בפרט לא יעשה, הוא רוצה למצוא חן. בלי בגץ, בלי בתיך צו, ומשתלטים על המקום. הוא רוצה למצוא חן. אנחנו נצא רגע להפסקה קלה, ומיד אנחנו נחזור. ממי זה? ביבי המלך. אה, טוב, תודה, תודה. אז הולכים לנו כאן. טוב, ביבי המלך. בקי ענת. תודה, בקי. הפסקה קלה. אשתי היקרה, אני לא אוכל פיצה בהפסקה. הכל בסדר, לא לדאוג. אנחנו כבר חוזרים כאן. האולפן הפתוח, כיכר הבימה כאן בתל אביב. שקט כאן, אני יודע, יחסית רגוע, רגוע, לא מלמד על מה שקורה ליד הבית של מזוז. בזמן האחרון השופטים מתחילים להריח את רוח העם, מתחילים להרגיש. קצת, לא, זה עושה רעש. אני לא. גם קיש קרי אלי, את יודעת, מטבע קטן, בזה עושה גם רעש. בועז. מאה עושים יופי של רעש. בועז, לא מזיז להם. סורי שאני אומרת את זה. בסדר. לא מזיז להם, יש להם גיבוי, יש להם שר משפטים היום. לא נעים להם מהשכנים. יש, על זה אני מסתכל, וזה טוב, ותמשיכו. ממש אכפת להם מהשכנים, בועז, לא אכפת להם. אני אגיד להם את המוטיבציה להביא. לא אכפת להם, מפריע להם. תמשיכו. מפריע מאוד. את יודעת, אבל מה שכן, אני מסתכל כאן בזמן ההפסקה, נכנס רגע לפייסבוק, מזמן לא העלית פוסט.
נחסמתי. אני באתי לעלות פוסט שאני מופיעה איתכם היום. כנרת ברש נחסמה בפייסבוק. כולם תכתבו הודעות, תקשיבו למה. אין סיבה. לקלל, אני לא מקללת. זה לא יעזור. זה לא בסגנון שלי, זה לא בסטייל שלי. אין לי מושג למה פייסבוק חסם אותי. וגם אין, אני לא יודעת למי אני, אני טכנופובית, אז נורא קשה לי, גם אני לא יודעת למי אני צריכה לפנות, איך לפנות, מה מומי, מחר אני אפעיל ככה אנשים. מעיין שריג הדוברת, שהיא באמת מטפלת כשפונים אליה, מעיין. לא, אבל כנרת, תגידי, תאמרי, מה כתבת? כן, הייתה איזו אישה ממיימי שהעלתה איזה שיר כזה, כאילו כולם הפכו את זה לאיזשהו סוג של חצי המנון שלהם, ובשיר היא אומרת, היא קוראת לראש הממשלה, לבנימין נתניהו, היא אומרת, לך, לך לך, ומתחילה להשפיל שם את יאיר ואת הגברת נתניהו. הדברים הרגילים אומרת, שיש להם כן, לומר. ואז כן. היא אומרת, כמו אשת לוט, אל תביט לאחור. עכשיו, אני מסתכלת ואני אומרת, אוקיי. אני כבר מתחילה להאמין שאומרים לי שאני, אתה יודע, שיורדים עליי בפייסבוק, אז אני אומרת, רגע, בוא נחזור למקורות, כי אני זוכרת שהאשת לוט הביטה לאחור, ואז היא הפכה לנציב מלח, אז אני אומרת, צריך לבדוק, ואז אני מסתכלת, ואני אומרת, וואלה. אז היא, זאת אומרת, אז התקנתי אותה במקורות, וכנראה שהצבעת לה, לא. ואז לפני כן היא אמרה לי פשוט שאני נמצאת, שאני אידיוטית, ואני נמצאת בסביבה של בורים והמארצות, וכולם הלגים סביבי, וכולם בורים סביבי, וכולם, זאת אומרת שאני נמצאת בכלל בחברה הזויה, ואז שאלתי אותה, מעניין עכשיו, מה תגידי על על החוכמה הגדולה שלך? יכול להיות שזה בגלל זה, יכול להיות שלא, אני לא יודעת, אין לי מושג. עובדתית נחסמת. נחסמתי ואין לדעת על מה. טוב, תשמע, אתה יודע... אגב, עד ה-17 באוגוסט, בואו, זה הרבה זמן. אלי, כמו אצל כנרת, גם אנחנו, כל פעם שאנחנו כותבים איזה משהו, אתה, אני, כנרת, מגיבים לנו, אין תגובות, ביביסטים, אידיוטים, כמו שמעת. אין משהו שאתה יכול להתאמת איתו אפילו, אין להם מה להגיד. כן, ביביסטים לדעתי זה שם הקוד החדש, לדעתי זה גזענות. זה כאילו אתם ניברים, קלי דעת, אתם לא מבינים מה אתם מדברים. אתם מושחתים, כן, נכון, וכדומה. זה שם קוד שהם לא יכולים להסתתר מאחוריו. הם לא יכולים להסביר אותו בכלל. זה ביביסטים, אז לא צריך להתייחס אליכם. זה בסדר להיות ביביסט, מה הבעיה בלהיות ביביסט? כתב לי השבוע מישהו באחת התגובות. למה לא אומרים? אתה בעד ראש הממשלה, אתה ביביסט. אתה שואל, לא, הוא כתב לי את השופר שלו. אמרתי, אני מת להיות שופר של ראש ממשלה? מה רע? לא יודעת. ראש ממשלה שמייצג אותי בכל העולם. לא, גם אחד אדם. לא, אבל הם אומרים את זה כשם גנאי, זה העניין. בסדר, אבל תקשיב, איך כתב לי היום מישהו? מדובר על המחבל, אוקיי? בוא נחזור שנייה אחורה. כתב לי, מדובר בבן סורר, שימו לב את הביטוי, בן סורר, ולא כל המשפחה, 10 נפשות, צריכים, 10 נפשות, צריכים לשלם את המחיר. אז אמרתי לו, אתה קורא למחבל בן סורר? זה הביטוי החדש עכשיו? וכשאנחנו עכשיו להבדיל אלף עובדי ההבדלות, שמדובר על הבן של ראש הממשלה, איך אנחנו קוראים לו? אנחנו לא נחזור על זה, נכון? פה בשידור? אז בואו, אז אני מוכנה ומעדיפה להיות ביביסטית, וזה בסדר גמור גם שיגידו שאני אילגת, ואני בורה, ואני טיפשה, וכל מה שהם רוצים שיגידו. העיקר שאני אוכל להגיד את מה שיש לי. אבל גם עכשיו, תסתכל מה קורה, גם כשאני מוכנה לקבל את כל הביקורת הזאת, ואת כל המילות גנאי האלה, ואת כל הרפש והגועל נפש הזה, עדיין, אז מה הם עושים? אז הם הולכים לפלטפורמה הנוספת, סתימת פיות, איך חסימה בפייסבוק. עוד מעט הם יעמדו בכניסה לכל הערוצים שאני מגיעה, והם פשוט מאוד יגידו, אתם לא תיכנסו לפה. ונכון, הנה, הם עשו את זה לאלי ציפורי, הם עשו את זה לדוקטור סמימיאן, הם עשו את זה, והם יעשו את זה. כן, בואו תראו רק שנייה, אלי, התגובות. קודם כל, שוב, אני אומר, מפרגנים לכם כאן על כל העבודה. יש כאן אחד שעומד פה ומפרגן לנו, שזה גם... תודה, תודה רבה, עושה לב, תודה. יש פיצה, אם אתה רוצה שהביאו לנו, אתה יכול לאכול בינתיים. אורלי ארונוביץ' גוטמן כותבת, להפך, דדתי ביביסטים, זאת גאווה אמיתית, עם סימני קריאה היא כותבת את זה, וטל גוזלן כותב ביביסטים, זו מחמאה, וניר רייסמן, אני ביביסט גאה. טוב, רק זרקנו את זה ויש כאן... כן, אבל אתה יודע, תיקח לדוגמה, עכשיו אני אקח לך משהו. יאיר נתניהו אמר חייזרים, מה הם עשו? הם הוציאו בובות, והם הוציאו, והם שינו את התמונת פרופיל שלהם, והם עשו כל מיני דברים. אז הנה, אני מזמינה גם את הביביסטים. קוראים לכם ביביסט? תוציאו תמונות, לכו תעשו חולצות, לכו תשנו את התמונת פרופיל שלכם. ביביסט גאה, ביביסט גאה. כן, תעשו משהו, תעשו צמידים, תעשו, תפעלו, תסתכלו, הם פועלים בחוכמה. תפעלו, תעשו, זו הכוונה. חלקם אולי בחוכמה, חלקם לא יודעים כל כך מה הם עושים. ראינו את הסרטונים. אני מתכוונת מבחינת דעת
קהל. כן. מבחינת דעת קהל הם עושים, תקשיב, אתה תגיד להם מילה, הם מפעילים אנשי מדיה, והם עושים, והם זה. צריך גם כן פה ללמוד ולעשות. הנה, גם לפה הגיעה חולצה של רק ביבי. אתם רואים, רק דיברנו, כבר מגיעה חולצה. תביא את החולצה, תביא לי את החולצה. בכל מקרה, תשמעו, אין ספק שהמחאות האלה, בסופו של דבר, תסכימו איתי, לא משפיעות כי הוא זה בקלפי. בן אדם שהוא ימני, לא יהפוך פתאום להיות שמאל, לא כולם כנרת. איזה מחאות? איזה גל מחאות? זה מחאה פוליטית של מפלגת התשקורת שמקדמת אותה, של מפלגות פוליטיות כמו הרשימה המשותפת, של יש עתיד, של מרץ. זה לא מחאה של עצמאים. בוא, בכיכר פריז כולה, דיברתי עם כמה ירושלמים, אתה בטח יודע את זה, נכנסים עד 3,000 איש. אז יש דיווחים על 10,000 איש, זה פייק מחאה, זה פייק גל מחאה, רבע, בקושי רבע מנדט כל שבוע. לא מייצא כלום. ועושים חגיגה ופסטיבל, זה במין פסטיבל של, אתה יודע מה, של אנרכיסטים, לא יעזור. חצי מהם בכלל מצבים שם הרשימה משותפת, אנחנו רואים את השלטים. כן, הנה, פה יש פה חולצה. כן, תודה, תודה. מעריץ. מעריץ. אני דעת מיעוט פה. אנחנו מעריצים את ישראל כולם. אתם רואים? הנה, רק ביבי. עכשיו יגידו שאנחנו בביסטים. בשביל זה רציתי, תודה רבה. לא, אבל אני רוצה להגיד לך משהו לגבי אלי, אני רוצה להגיד לך משהו לגבי זה. השעננות הזאת היא לא נכונה. השעננות הזאת היא לא נכונה בפוליטיקה באופן כללי. כשאתה אומר, הם מפגינים, הם 3,000 איש, הם 10,000 איש, הם אפילו לא חצי מנדט ואפילו לא רבע מנדט. זו שעננות, אלי. כן. זו שעננות, ובאופן הזה אתה מסתכל ואתה רואה איך באמת דברים משתנים ויש תזוזות. אוקיי? ואני חושבת שמחאות כאלה צריכות להיענות, ואני בעד שיח הולם, אני בעד שיח הולם, ואתה יודע את זה. אני חושבת שמחאות כאלה צריכות להיענות באיזשהו מחאה אחרת, וברמה של סוג של שיח. כי באמת אנשים מדברים ואנשים לא מבינים. אנשים באמת במחאות האלה, יש כאלה שבאמת באים ומוכרים מהלב ומהנשמה, ויש כאלה שהם מוסתים. הם מוסתים והם שונאים. מלכתחילה הם שנאו, והם נמצאים שם מתוך השנאה שלהם. וזה לא ישנה שום דבר. הם מבקשים לשנות, והם רוצים לשנות, ועכשיו הקורונה בכלל לא, הם לא מתעסקים בה, כי אם הם היו כל כך מפחדים או חוששים מהקורונה, הם היו גם שומרים מרחק. והם לא עושים את זה. אבל אני לא מתייחסת, אגב, אני כשלעצמי מסתכלת על זה מהצד, ואני חושבת שזה יכול להוביל לשינוי. אני לא מסתכלת על זה בביטול, ואומרת, שטויות, 3,000 איש, זה שום דבר. יכול להיות, אתה יודע... הכנרת, צריך להבין שזה כמה כאילו כמחאה כלכלית של עצמאים, והעצמאים נהדרים מזה. שימי לב שכולם של העצמאים נעלם לגמרי, ולא בכדי. את יודעת למה? כי נמצאו פתרונות גם אם מאוחרים. היו חורים ברשת הסיוע הכלכלי לעצמאים. הם נפטרו עם הזמן, בגלל כל אותה בירוקרטיה ורגולציה. וזה לא לחינם שהעצמאים נעלמו מהמחאה הזאת. מי שטען גם שהוא מייצג את כל העצמאים, מי שרצה לייצג את עצמאים. העצמאים נעלמו מהמחאה הזאת, לא רק בגלל שצבעו אותה בצבעים פוליטיים, כדי לדעתי, כי פתרו את רוב הבעיות של העצמאים בישראל, ועל זה לא מדברים. על זה לא מדברים, על המצב הכלכלי. רשת הביטחון הכלכלית, כן, סייעה גם לסחירים, וגם לעצמאים, באופן גורף, לתת חצי, לא חצי שנה, שנה קדימה, הבטחה לתשלום דמי אבטלה, גם אם חלקיים, במקרה של חלט, זה לא דבר של מה בכך, צריך לסחירים. בטח בתקופה הזאת. אין שאלה בכלל שהמחאה היא לא כלכלית. נכון, אז צריך להסביר את זה, אבל המחאה... הם מוכרים את זה כמחאה של משבר כלכלי ומשבר של קורונה. איפה ההסבר ברחובות? איפה ההסבר ברחובות? המחאה כזאת לא יכולה להיענות, אני חייבת להגיד, היא לא יכולה להיענות מצד ימין עם אנשים שבאים, ומה שאני ראה, לא כולם, לא כולם, אבל במחאה מצד ימין שיבואו אנשים ויקללו ויעשו. לא. המחאה מהצד השני צריכה לבוא ולהגיד, זו מחאה פוליטית, אנחנו נמחה פוליטית גם כן. אם אנחנו בעד הימין, אז אנחנו נעמוד ונמחה כאן ונתמוך בימין, בבנימין נתניהו, זה לא משנה מה, אבל העיקר בתמיכה. כן. וזה הכל. טוב, רגע לפני שנצא להפסקה, ראש העיר לוד, יאיר רביבו, בן דוד שני של הלוחם עמית בניגל, מזכיר, אביב ברוך, צריך להגיע לכאן כל רגע. הוא כותב כך, החלטת בגץ לבטל את צו ההריסה לבית המחבל, דוקרת את הלב, מבזה את זכרו של עמית שהיה בן יחיד להוריו, מרסקת את ההרתעה במלחמה בטרור, ומעודדת מחבלים לבצע פיגועים.
הציבור שמבקש צדק מלא זעם ותסכול לנוכח ההחלטה האומללה ונטולת המוסר שיכולה להצביע על משחק מחור ומערכת משפט בלתי מתוקנת שמאבדת את האמון בקרב אזרחי ישראל. איבדה כבר מזמן, צריך לומר, בקרב רוב אזרחי ישראל, אין בכלל ספק בעניין הזה. וגם היום, גם בשמאל כבר התחילו לדבר. לא ביקרו את בית המשפט, אבל אמרו שההחלטה הזאת לא מקובלת. ראינו היום כל מיני הודעות. בני גנץ כתב שזה לא בסדר, שככה לא מטפלים בטרור, והיה את סגן שר הביטחון, ביטון, הם כתבו קצת, אבל לא ביקורת. לייט, לייט. ביקורת לייט. זה לייט מינוס אפילו, כן. זה בשביל לצאת ידי חובה. אין מצב. בני גנץ, משרד הביטחון, הוא לא יכול לא להתייחס. לא, בני גנץ, מה זה לא יכול לא להתייחס? בני גנץ היה צריך לעלות פה ולצאת בספיץ', לא להתייחס בטוויטר. הוא שר ביטחון. הוא גם מפנה ליועמ"ש לדיון חוזר, אבל כן, בסדר, הוא צריך להגיד את הדברים האלה. הוא אוכל מערכת הביטחון. אבל גם זה טוב. הוא אוכל מערכת הביטחון. בסדר. נזכר בכל הציוצים לפני הרכבת הממשלה של בני גנץ ואשכנזי. בלון תבערה אחד לא יהיה כאן. רקטה אחת לא תהיה כאן. יש פה חגיגת בלונים בדיוק תחת התפקיד שלו. אז צריך לזכור גם את העניין הזה. אנחנו יוצאים כאן אחרי חברים בכיכר הבימה להפסקה קצרה. מיד נשוב עם הנושאים שלכם, השאלות שלכם. וליד בן ארי, כוכבת השנה, מיד. פן הפתוח כאן בתל אביב, כיכר הבימה, מצטרף אלינו כאן ברוך בן יגאל, אביו של עמית, גיבור ישראל, שמסרתם אותו למען המדינה, ציפיתם למשהו מינימליסטי, לא מעבר, ההיגיון הפשוט, והיום קיבלתם את ההודעה המטורפת הזאת. כן, אני מנסה בכל כוחי לחזור לשגרה, לחזור לעבודה. אני, כמו שאתה יודע, עובד גם בארגון המורים, והיום הייתי בעיריית רעננה, במחלקת בחינוך אצל ורדה אשת, ופתאום מקבל טלפון מיובל נגר, שהוא קצין נפגעים של גולני, ואומר לי, ברוך, יש לי בשורה. אני רוצה לעלות על הקו לשיחת ועידה עם מישהו מהפרקליטות, אחד המפגעים הבכירים ביותר בפרקליטות הצבאית. והוא מספר לי על הדבר הזה. אני עומד, ואני לא מאמין שאני לא מאמין שזאת ההחלטה. אני לא מאמין, אני הולך לכיוון רחוב אחוזה, באמצע הרחוב, כמו אדם עזוי, אני עומד באמצע הרחוב ובוכה. ולא מאמין שככה עשו לבן שלי. שתיתי מים, נסעתי לבאר יעקב, לבית העלמין, ושמה פשוט עשיתי, לקחתי את הטלפון, אמרתי, אני רוצה שכל עם ישראל, שאותם אמאות ששלחות את הילדים שלהם, ואותם אמאות שכבר הילדים שלהם נמצאים בצבא, שיראו עכשיו מה עובר עליי. אתה יודע, ההחלטה היא לא החלטה סבירה בשום קנה מידה. כבוד השופט מזוז מדבר על האומללות של המשפחה שלו. ומה עם האומללות שלי? מה עם האומללות של נאווה? אנחנו לא חפים מפשע בעיניו? שתי משפחות נהרסו, גם של נאווה וגם שלי. אתה יודע, אני ירדתי במשקל במשך שלושה חודשים האלה, 12 קילוגרם. 12 קילוגרם ירדתי במשקל. חיי אינם חיים. אני לא ישן כמו שצריך. אני לא מתפקד כמו שצריך. אני מנסה לעשות משהו, לגרד את היום שלי. זה הילד היחידי שהוא שלי. לי אין עוד ילדים. לי אין עוד משהו לאחס בו. אני מאחס בכל סיבה שהיא לחיות. ובחרתי בחיים. לא בחרתי במשהו אחר. אני כל יום מתפלל לבורא עולם. תן לי את הכוח לשרוד את היום הזה. לגבי מחר נדבר. כרגע רק את היום הזה. וזה מה שאני מתחנן בפני בורא עולם. וההחלטה הזאת היא החלטה לא סבירה. ולכן, כל האנשים שפנו אליי, משמאל ומימין, כולם כאיש אחד, כולם מגנים את ההחלטה האומללה והלא סבירה הזאת. ויחד עם זאת, בערב הזה, אני פונה לכל המפגינים שמפגינים כרגע בבתים של השופטים ומתפלל ומבקש מהם. חברים יקרים, ההחלטה היא לא נכונה, לא טובה, אומללה. מכאן ועד לקלל שופטים בישראל, אסור. אסור לקלל שופטים בישראל. זה לא דרכנו, בטח לא דרכי, בטח לא דרך של עמית ולא דרך של נאווה. אנחנו אנשי חינוך, לא מקללים, לא מגדפים, למרות שלא מסכימים עם ההחלטה. לא מסכימים. אנחנו נערער עליה, הצבא יערער עליה, השב"כ יערער עליה, חברי הכנסת יערערו. איך שזה קרה, באותה נשימה שזה קרה,
כשהורדתי את הדגל לישראל לחצי התור בבית העלמין הצבאי בבאר יעקב, התקשר אליי בדיוק באותו רגע נפתלי בנט, ודיברתי איתו ובכיתי והתפרצתי לו בבכי, והוא היה כל כך אנושי כלפיי, והוא אמר לי, ברוך, אנחנו לא עוזבים אותך, הילד הזה, הבן שלך, היה במשמרת שלי כשר ביטחון, אני איתך, אני איתך. וזה עמית, חשוב לומר את זה, הוא לא היה בצבא הגנה ליהודים, הוא היה בצבא הגנה לישראל, הוא היה בצבא הגנה לישראל. וסיפור קטן שהצופים בבית יבינו, רגע לפני המשפט פנו אליי ואמרו לי, ברוך, ההרכב הוא הרכב בעייתי, יש שופט אחד שהוא לא יהודי, שופט אחד שהוא מתנדנד, ושופטת אחת, ויש לך את הזכות לבקש פסילה. אמרתי, בשום פנים ואופן אני לא שופט אדם בגלל שהוא לא יהודי, אין דבר כזה, אני עובד עם לא יהודים, אני מייצג לא יהודים, אין דבר כזה, אזרח ישראלי הוא אזרח ישראלי, ככה אני ציפיתי, ככה אני מצפה וככה אני פועל. אני בחיים שלי לא פעלתי ולא אפעל למישהו בגלל שהוא לא יהודי או ערבי או כל דבר אחר, אין חיה כזאת, אין חיה כזאת, בטח לא בבית ספרי. ולכן לא הלכתי על המהלך של פסילת השופטים האלה, נתתי בהם את האמון שלי, ועדיין אני מאמין שבית המשפט העליון בהרכב שונה, בהרכב מורחב, יקבל החלטה נכונה. אין פה עניין נקמה, יש פה עניין של הרתעה, משום שהלילה הזה יוצאים חיילי צבא הגנה לישראל לכל מיני כפרים פלסטינים, ובתוכם הכפר יבד הארור. ומה יגידו אותם מחבלים היום בלילה? רבותיי, יש לנו פוליסת ביטוח חדשה, קוראים לזה ילדים. כל אותם ילדים, כל אותם נערים שזורקים אבנים, זוזו הצידה. אתם לא חלק מהמשחק יותר. הפרופיל של המחבל החדש הוא בין 45 ומעלה, לפחות 6-7 ילדים. בית. בית. אז במקרה הגרוע, יעטמו את החדר שהוא ישן בו. ביג דיל. אתה יודע מה? אם זאת ההחלטה, שלא יעטמו את החדר, זה יהיה אלבון, זה לעג לרש, זה מעליב את החייל, שאותו חייל מסכן צריך לאטום את הבית העלוב הזה, את אותו חדר עלוב, שלא יעשה את זה, לא צריך לעשות את זה. ההחלטה צריכה להיות להרוס את כל הבית, כדי שכל אותו פלסטיני שיקח בלוק ויצא לזרוק על חייל צהל, יגיד, בונה, ההוא 8 ילדים הרסו לו את הבית, אני יש לי 6 או 3 או 2 או 1, גם לי ירסו את הבית. אני רוצה להגיד משהו אחד. רצחו לו את הילד עם בלוק, ומזוז וקרה מסרבים להפיל את הבלוקים האלה. הם מסרבים להפיל את הבלוקים האלה, ולא על ראשם של יושבי הבית, חס ושלום, לא אמרנו את זה. להפיל את הבלוקים האלה, שהם היו כלי הנשק. אין פה ראייה, ואני מצטערת מאוד, ותראה, איך אתה מדבר בכבוד לשופטים, שזה פשוט מעורר הערצה. אני אומרת לך את האמת. איך אתה קורא לאותם מפגינים שכואב להם עליך וכואב על הילד שהלך, והכל, והם זועמים בחוץ, ואתה אומר להם, בבקשה, תעשו את זה בכבוד, אני מכבד את השופטים. ואיזה ראייה הייתה לך לא לבקש את הפסלות של אותו שופט רק בגלל שהוא לא יהודי. כל הראייה הזאת אפילו לא נכנסה לשיקולים שלהם. אפילו הם לא לקחו בשיקול איזה, את האדם ואת החממה שממנה יצא הילד שלך. הם לא לקחו את זה בחשבון. הם לקחו פה שיקול מאוד שר, כשהם קראו, הם אמרו, צריך להשתמש בהריסת בתים במקרה קיצון, כאילו המקרה הזה, טרור ורצח, הוא לא קיצון. הם הסתכלו על כבוד האדם של המשפחה ממנה יצא מחבל, כבוד הקניין, קודם כל הוא התייחס לקניין שלהם במסגרת כבוד האדם, ולא הכבוד לחיים, ולא הזכות לחיים, שזה האבסורד הכי גדול שיש פה. אני רוצה להגיד לך משהו שאני מצטערת שאני אומרת לך אותו. אתה, אנחנו אותה משפחה, אנחנו משפחת השכול, אני תומת צהל, אתה לצערי הגדול, אב שקול. אני רוצה להגיד לך משהו, אל תצפה לו יותר מדי. גם לא בעירור וגם לא בהרכב המורחב. ובאמת הכאב היותר גדול שלי, הכאב הגדול שלי מול האמירה הזאת שאני אומרת לך, זה שאין מעל. זאת אומרת, כשתתקבל ההחלטה, ואם היא תתקבל, ואם תתקבל קודם כל הרכב מורחב, אם יסכימו, ומי יהיה בהרכב, ואיך ידונו בזה, ומה ומו, זה ייקח עוד הרבה, זה ייקח זמן. ואז תהיה ההחלטה שלהם, וככל הנראה תהיה גם החלטה שמאשרת את ההחלטה הזאת, ההחלטה האומללה הזאת, חייבים להגיד את זה בכל.
כנרת, זו לא החלטה תישאר... אומרה, זו החלטה מטורפת. בסדר, ואתה תישאר בדיוק ב... אתה יודע, אתה הולך מפה עם איזשהו סוג של תקווה, ולפעמים אתה יודע מה יכול להיות שההחלטה תהיה באמת כמו שאתה חושב. אבל אני מציעה, לאור ההתנהלות של המערכת בתקופה האחרונה, כי לא יהיה מעל זה לאן נערער. נקווה, נקווה אולי זה. שהלחץ של העם, וזה... במקרה, גם אתה קיבלת צריך לחץ של מימין, פוליטיקאים משמאל, גם. שר הביטחון הנוכחי התקשר אגב? בוודא, לא, שר הביטחון הנוכחי... באירוע. כן, הוא... בני גנץ לא התקשר אליך? הוא הוציא הודעה, תשמעי, אני בצהריים קרסתי הטלפון, ועד שהטענתי אותו, זה פשוט היה, זה היה 5 שעות בלי טלפון. שום הודעה, אבל לא קיבלת ממשרד שר אין לי מושג, יש לי 360 הודעות. אין לי מושג, אני באמת לא יודע. יכול להיות. אבל חשוב לומר שכן שר החוץ, שהוא האיש הכי גולנצ'יק בעולם, כן התקשר אליי. גבי אשכנזי דיבר איתי. והוא גולנצ'יק בנשמה. והוא גולנצ'יק בנשמה, ואמר לי שזאת החלטה, שהוא לא מצליח להבין אותה, ואין ספק שיהיה ערעור, והעם איתנו, והוא כרמטכ"ל, כמח"ט גולני, רואה בזה משהו שהוא לא נכון, ולמרות זאת, הדבר הזה של דיון בהרכב מורחב יותר חייב להתקיים, ויש המון חברי כנסת מכל סיעות הבית שרוצים להצטרף, כולל בפעם הראשונה ארגון יד לבנים. אלי בן שם, יושב ראש הארגון, הודיע בקולו היום בגלי צהל שהם הולכים להיות חלק מהדרישה, מהתביעה. בדרך כלל, הארגון יד לבנים מעולם לא מתערב בשיקולים משפטיים. זאת פעם ראשונה, כיוון שההחלטה היא לא סבירה. מה אומרת ההחלטה? בואו נבין מה אומרת ההחלטה. שכל חיילת וחייל בצבא הגנה לישראל, דמו מותר. שזה לא מקרה קיצון. זה מה שהיא אומרת. ההחלטה אומרת שרצח חיילים זה לא מקרה קיצון. זה האימא של האימא של המקרה קיצון. אבל זה מה שאומרת ההחלטה. וההחלטה הזאת היא החלטה... שהכוון הנישה בצדה. ההחלטה היא לא החלטה סבירה. כבוד השופט מזוז לא יכול להתיר את חיילינו, שהם חיילים, זה גם הילדים שלו. זה גם חלק במשפחה שלו. שומרים עליו, הבן בוודאי, שלך שמר על כולנו. הבן שלי לא היה בצבא הגנה ליהודים, הבן שלי היה בצבא הגנה לישראל. הוא שמר על כלל ישראל, יהודים ושאינם יהודים. האבן לא שאלה אותו, תגיד, אתה ספרדי, אשכנזי, עולה חדש, לא, אתה חייל בצבא הגנה לישראל? פגעה בו האבן פה בראש, הורידה אותו במקום ושלחה אותו למקום אחר. וזה צריך להבין השופט, שאין פה הנחה, אין פה הנחה. זה המסר המרכזי. וגם ביום הקשה הזה, שהוא יום קשה גדול מאוד עבורי ועבור נאווה, אני רוצה באמת להגיד לכל עם ישראל, הרשת מפוצצת באהדה, בלעדיכם אין סיכוי לעבור את הסיוט הזה, אין סיכוי, אין סיכוי. אתה יודע, אני היום לא מפסיק לבכות בדבר הזה. מרגע ששמעתי את ההודעה מיובל נגר, עד עכשיו בשידור שהייתי עכשיו, אני פשוט כל הזמן מתפרץ ובוכה ובוכה ובוכה, ובכיתי היום כל כך הרבה בבית העלמין, והמשפחה שלי הביולוגית עטפה אותי, וחברים ואנשים, וכמובן עם ישראל היפה, עם ישראל היפה. זה דבר שכל כך מעודד אותי, כל כך מחמם לי את הלב. אתה יודע, בלי זה, איך אפשר לעבור את כל הסיוט הזה? תגיד לי אתה, איך אפשר לעבור את כל זה? אתה יודע, עמית היה בן יחיד שלי, אין לי עוד ילדים. כאילו, אני לא אומלל, אני לא אומלל, להם יש אבא חי, לי יש ילד מת. זה לא אותה משוואה? אני רוצה להבין את... יש להם אבא חי שילך לכלא ויסיים עם לימודים, ויהיה להם ביקורי משפחות, ויקבל כסף מאבו מאזן, ויש להם, זאת אומרת, והוא יעלה לדרגת, לכל הדרגות האפשריות מבחינת כבוד. וכן, ואנחנו נשארים באמת עם ההחלטה הזאת. אתה רואה את התגובות, ברוך, כאן המון המון תגובות של תמיכה, בדיוק כמו שאמרת, עם שלם איתכם. אתה תמיד מרגש אותי עם ה... כשאני רואה את האבא, אני יודע מי היה הבן. לגמרי. אנחנו מבינים באמת מה איבדנו. אנחנו נמשיך בעזרת השם בהנצחה... נלחם יחד. נלחם בהנצחה למען עמית. אנחנו אנשי חינוך, נעשה דברים למען עמית. בעזרת השם, כבר בשלישי לחודש הזה, בראשון לספטמבר, קודם כל, בתיכון בנץ ובקריית אונו, יש טקס... לפרגולה שתרמו גולנצ'יקים ותיקים, תרמו ואנשים טובים את הפרגולה בתיכון בנצו וקריית אונו. בשלישי לתשיעי יש בצומת גולני
בשיתוף קק"ל, טקס להנצחת עמית. אני מזמין את כולם, בואו, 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 תבואו לשם. זאת התשובה הציונית, היהודית, למה שקורה לנו. ברוך, תודה רבה. תודה רבה לכם. תודה רבה. אנחנו נצא להפסקה קלה ומיד נחזור כאן לתל אביב, מיד. האולפן הפתוח כאן כיכר הבימה בתל אביב, אנחנו בחלק האחרון של התוכנית, עדיין עם הרושם האז שהשאיר כאן, שמעת גם אלי את הדברים של ברוך בן יגאל, מסוג האנשים שאתה רוצה שיהיו בסביבתך כמה שיותר. איש אציל, דברים מרגשים שהוא דיבר ממש מדם ליבו, ועדיין שים לב, הוא ביקש, הוא מאמין עדיין למערכת המשפט, הוא ביקש לא לקלל את השופטים, קרא למנין מזוז כבוד השופט, ואני חושב שההחלטה הזאת, אם היא לא תשתנה, תאבד אצל האיש הזה את שאריות האמון שלו, שיש, מה שאני חושב, זה מה שנשאר לו, ונשאר לו, ועדיין רוצה לכבד את מערכת המשפט, אבל ההחלטה הזאת, ההחלטה אומללה, והוא תיאר את זה היטב, הוא מקדש את האומללות, של המשפחה של המחבל שרצחה את הבן שלו ולא... ובועד באומלנות שלו. אגב, אני רוצה להגיד לכם משהו. כן. הציגו את המשפחה כאילו היא לא ידעה. הציגו את המשפחה כמי שמתנגדת לטרור. אבל מה ראינו שהיה שם? זריקת סוכריות על הבית, כן. זריקת אורז על הבית. חגיגה. חגיגה. אבל זה התנגדות לטרור. הרי זה... מישהו יכול להסביר את זה, את התופעה, זה ניתוק, אלי, זה ניתוק. זה ניתוק בהבנת התרבות הזאת של אותם אנשים שצומחים מתוך חממה של טרור, לבין ההחלטות המשפטיות המנותקות האלה, שמדברות על כבוד אדם ומקרה קיצון, והבעיה המרכזית בהחלטה הזאת זה רק שורה אחת, רצח חיילים חיילים, טרור כלפי יהודים זה לא מקרה קיצון, נקודה, סימן קריאה, זה הכל. זה צריך להשתנות, רק על זה צריך להיות דיון מורחב. חשוב שהשופט מזוז ישמע שוב ושוב את האיש האציל הזה. אי אפשר לא, אתה יודע, לחוש משהו. אם השופט מזוז לא חש משהו, איזשהו רגש, איזו התחברות לאיש הזה, באמת, לאיש האציל הזה, אז הוא אטום. אז צר לי, האנשים האלה מנותקים לחלוטין רגשית. זה כבר לא עניין משפטי. הוא יכול לעטוף את כל ההחלטות שלו בפלפולים משפטיים, זה לא יעזור. החלטה שלו מנותקת. אפשרו לי לפנות ולבקש פסילה בגלל שקרה הוא לא יהודי. הוא אומר, אין סיכוי שהייתי עושה את זה. זאת אומרת, תקשיב לה, תגידו, מנותקים נמאסתם. ממש מנותקים נמאסתם. זה ממש ככה. טוב. כואב, כואב הדברים האלה. כן, כבר אנחנו מסדרים בפייסבוק את המשך השידור. שומעים את הכל, לא רואים את התמונה, אז תסדרו את זה שם, חברים בקונטרול. בואו נעשה במעבר באמת חד. חד מאוד. כן, חד מאוד, ובאמת קשה אפילו לעשות את המעבר על זה. אבל מדינה קטנה עם המון המון סיפורים, אין מה לעשות. נושא של ליאת בן ארי, שהתרחב גם למושב. אני ואלי צוחקים, כי זה כבר... מושב חירות גם הוא התרחב גם לשם. ואני חייב להגיד לכם שעבירות הבנייה שהצגנו אתמול, במושב חירות, בבית הפרטי שלה ושל בעלה, הסגירה של חלק מהגג, גג רעפים, הפרגולה, זה לא סוף הסיפור שם. בסדר? זה לא סוף הסיפור שם, גם זה מספיק. איך מישהו כתב, יש אנשים שפתאום עבירת בנייה, זה לא כזה כלום, אבל גלידת פיסטוק, זה הרבה. וסיגרים ושמפניות, כן. זה בונים וזה אוכלים, נעלם. אגב, בגלידת פיסטוק אין סעיף ספציפי לגלידת פיסטוק. חמגשיות. לעבירות בנייה יש סעיף ספציפי. אני מודיע לכם שמי שאכל בעיקר מגלידת הפיסטוק הזאת זה אהוד ברק. הבאנו את העדויות בעניין הזה. תגיד לי, אתה היית יושב ליד גלידת פיסטוק, לא? היית אוכל גלידת פיסטוק? בוודאי. אז למה אתה אומר להם? עם קפה טוב, וזה אני לא עוצר בגלידות. גלידת פיסטוק. טוב, בואו נעשה רגע מהגלידה הזאת ונלך באמת למציאות, לגילדה אולי, אני יודע. בואו ניקח את זה, אולי איזה ריפרש, קודם כל, איפה אנחנו עומדים בנושא של ליאת בן ארי, נכון לעכשיו, עם התלונות, עם הכל מה שיש. אני יודעת שהוגשו תלונות במשטרה, אני חושבת ש... אלונה. על מרמה. אותו דבר. כן, אז זה, זה, זה קבלת דבר במרמה. אתה יודע מה, ישר, יצא לי היום לשבת ולחשוב. ואמרתי, תקשיבו, הרי אראל סגל הציג את הקשר בין בני המשפחה.
הגיס וכל ה... הגיס וכל מי שקשור בזה, ואתם יודעים, ואז יש לנו הרי שתי הצעות שקיבלה עיריית ראש העין. אחת היא קיבלה, אלי תקן אותי, למה אתה יותר איזה? כן. 17 מיליון? 17 מיליון, וההצעה של הגיס... 7.5 בערך. 7.5 מיליון? כן, הפרש של 10 מיליון שקלים. יופי, והעירייה את מי קיבלה? כן, ההצעה הראשונה נפסלה משום שעה. נפסלה, אבל אנחנו יודעים מי החברה הזו? לא, עדיין לא, אנחנו בשלבי ברורים. אוקיי, הם לא מוכנים לתת מי החברה הזאת. עכשיו תקשיבו, צריך לבדוק אם אין כאן הטיה במכרז. ולמה אני אומרת את זה? כי יכול להיות שהאנשים האלה שהציגו 7 מיליון אחר כך, למעשה רצו להציג מצג שווא של ניפוח, ואז למנוע ממתמודדים נוספים להיכנס לתוך המכרז הזה. זה קורה, זה דברים שקורים. זה קורה, אבל זה פלילי. נכון. יפה. לא, לא, אני אומר, זה דברים, זה לא המצאת עכשיו את אמריקה, זה קורה בפלילי. למה אני אומרת את זה? כי אני יודעת את זה ממקרים שקרו. כן. ואני יודעת אנשים שפשוט שילמו על זה מחיר פלילי וגם ישבו בכלא על זה. אז מה שקורה, צריך לבדוק באמת האם אין כאן הטיה של מכרז, ולמה ובאיזה זכות מסרבים לתת פרטים של מי שהגיש מכרז, זה נעשה כדין, יש את המסמכים, תציגו אותם בבקשה, אין לכם מה לעשות. ועוד דבר, יש כאן אופציה שמעבר לעבירות מרמה, ומעבר לאופציה שיש כאן עבירות מס, אנחנו נזכור גם את זה, ונכניס את עבירות הבנייה, יש כאן שיבוש הליכים חמור מאוד שביצעה פרקליטה, משנה לפרקליט מדינה. תאספו את כל זה ביחד, חברים, אתם יוצאים פה, אם היה עושה את זה אזרח מן השורה, ולא משנה מי או מה, או פוליטיקאי מהליכוד, אני יכולה להבטיח לכם, הבן אדם היה מקבל... ראשו. בדיוק. איך הם הגישו כתב אישום תוך פחות מ-72 שעות נגד מישהו שאיים על הילד שהוא לא הילד של יד בן ארי? זה מדהים, ככה היה קורה, בדיוק בסיטואציה כזאת. בוא נודע לאמת, אתה, אני, את, מקבלים מתושבים טלפונים... שכיסחו אותם בשניות ממש. על פחות מזה. אין ספור טלפונים מתושבי ראש העין שקיבלו צווי הריסה, שקיבלו כתבי אישום על הרבה, הרבה, כן, על הרבה הרבה פחות. נכון. ואישומים פליליים וכנסות כבדים. תראה, אני רוצה להגיד משהו. לדעתי, ליאת בן ארי ובעלה אביב שווקי מבינים היטב שהם עברו עבירות. אין בכלל ספק, הם יודעים זאת היטב. זה לא עבירות קלות. זה עבירות... העובדה שהם הגישו את הבקשה לדיון. זה עבירות חמורות, לא רק של... הם לא הגישו בקשה לדיון, זה היועץ המשפטי לממשלה. בנייה. זה אבסורד. זה עבירות חמורות של לא רק של עבירות בנייה, זה עבירות של השגת במרמה, רווח כלכלי, תיאורטי של יותר ממיליון שקל, כנראה עבירות מס, כנראה עבירות של מרמה לרשם העמותות, כי לא הייתה עבורה לגור שם. עכשיו, מה שהיא עושה, וזה חמור מאוד. כרגע היא מגייסת את התשקורת, כמובן שנמצאת בכיסה בשתיקתה, היא מגייסת את כל בחירי הפרקליטות. אני אציג את זה מחר, אלי, כן. אני מציגה מחר איך היא מגייסת פרקליטים, כן. מתוך הפרקליטות, מתוך אני מביאה הפרקליטות, את הוואטסאפ, נכון. את הוואטסאפים הפנימיים, הם שולחים, ישלחו פרקליטים לבית משפט ביום רביעי, כן. פרקליטים שעובדים, מקבלים, נכון. כסף ממשלם המיסים, נקראים לצאת לבית המשפט לתמוך בליאת בן ארי. כן, רק עם מפגינים? יש לי את זה בוואטסאפ. הופה, יפה. הופה. כן, אם... אבל אני חסומה בפייסבוק, אני לא יכולה להעלות את זה. היא גייסה את מנדלבליט. היא גייסה את פרקליטת מחוז תל אביב אזרחי, כדי לייצג את מנדלבליט לאורה חביליו. לאורה חביליו היא אשתו של יוסי חביליו, מועצת ראש העירייה, מועצת ראש העיר ירושלים, שקורא גם לא לקנות, שקורא לקדם את ההפגנות, לשים להם חניות, לשים חניות חינם למפגינים, לקדם אותם לברכה וכדומה. כי הוא אמש את המשטרה, בעלה, בתוך הרשימה. עכשיו היא מגייסת את העוזרת שלה, שחתומה על כתבי אישום, חיברה את כתבי אישום נגד נתניהו. היא מגייסת משאבים ציבוריים במאות אלפי שקלים כדי למלט את עצמה מאימת הדין. עכשיו, איזה תוקף מוסרי יש לפרקליטה בחירה שתפרה את הקים נתניהו להגיש כתבי אישום על סיגרים ושמפניות, שזה מוצר מתקלה, זה מוצר שווה כסף שמתקלה. לה יש מוצר שעומד בית שהרוויח עליו במרמה, במרמה מיליון שקל ויותר. איזה תוקף מוסרי יש לפרקליטה כזה? אבל מלכתחילה, אגב, אתה מדבר על תוקף מוסרי. אנחנו רואים את הפרסומים לגבי שי ניצן. אנחנו יודעים מה יש למנדלבליט. איזה תוקף מוסרי יש לאנשים? אין להם שום דבר. אני כבר לא מדבר על תוקף חוקי, אין להם שום תוקף חוקי. אני חייב לומר לכם, כשאת אומרת הוגש על ידי היועמ"ש וכו' בחירות, היא ובעלה הגישו בקשה לשינויים אחרי ש נראה שם שהם עשו את כל העבירות. אז גם שם הם ידעו, בוודאות,
שהם ביצוע עבירות. אי אפשר להתחמק מזה. אנשים, תקשיב, בוא נגיד ביושר, אנשים עושים את זה, ועושים את זה גם אחרי, נכון? עושים את זה, אני מסכימה עם כל הטענות שמופנות כלפינו. אבל קודם כל חוטפים. דבר שני, הם לא המשנה לפרקליט המדינה, אוקיי? יש הרבה הבדל. וכשאנחנו מדברים על דבר כזה... הם גם לא משקרים שתופסים אותם. לא, יכול להיות שחלקם משקרים, אבל זה בסדר. אבל את משנה לפרקליט מדינה. עכשיו אני אגיד לך משהו. אתה שולח להודעה שתיתן לך תגובה, היא מפנה אותו לדוברות. הדוברות צריכה לנו... הם לא מתעסקים, כי אנחנו התלוננו, בגלל שהם לא יכולים להתעסק, כי זה מקרה פרטי שלה. אז מה היא משאירה את עצמה? אני יושבת פה, היועץ המשפטי לממשלה הולך לבית משפט, יורד לחיי האישיים של מפגינה, אומר שהילד הוא לא הילד, ומגיש בכל זאת כתבי אישום, ומבקש בכל זאת צו הגנה על הילד שהוא לא הילד, על הילד שהוא לא הילד. מה אני אגיד לך? סדרה קומית חסרה לאחד הערוצים, שיתכבדו לכתוב אותה. ויהיה כל פעם עונה נוספת, כי יש שם כל כך הרבה. יש איזשהו ניסיון כל הזמן בתגובה הזאת של הפרקליטות, בתגובה האחרונה, ניסיון לחבר את זה לנתניהו. כרגיל נתניהו, מה הקשר? כן, אנחנו המניעים ידועים לנו. מה זה המניעים? עצם זה שאת מייצגת, עצם זה שאת מייצגת את הפרקליטות בתביעה נגד נתניהו, מתאר אותך לגמרי. אסור להם בכלל לקטור, אסור להם להגיד. אני לא רוצה להגיד. איזה מין טיעון זה? תקשיבו, יש לנו יום רביעי דיון, אז אני לא רוצה להגיד לכם איזה טענה יש לנו שאנחנו מעלים אותה לגבי זה, אבל אני אגיד לכם משהו אחר, בסדר? רוצה להגיד לכם משהו אחד. שאלתי, העליתי ברשתות החברתיות שאלה. אמרתי, אני רוצה שתסבירו לי איך המלחמה שאנחנו נותנים למען תיאור המערכת אכיפת החוק משחיתות, איך היא יכולה להשפיע על בנימין נתניהו, על ראש הממשלה? אין תשובות. אין תשובות, אתה יודע למה? כי הם מבינים ש... הרי הוגש כבר כתב האישום. המשפט התחיל, נכון? איך זה יכול להשפיע? מה, עכשיו ימשכו את כתב האישום, יגידו, בגלל שהיא עשתה כך וכך, אז אנחנו נמשוך את כתב האישום ולא נמשיך את המשפט? הרי זה לא הגיוני, נכון? וזה גם לא יקרה. משפט מתקיים, משפט ימשיך, ימשיך עם פרקליטים אחרים. בפרקליטות יש גם אנשים מאוד מאוד ישרים, יש אנשים מאוד מאוד מקצועיים. אז כל אלה שנותנים את התשובות האפלות האלה והלא מוסברות האלה והלא ענייניות האלה, כבר צריך להוריד אותם. אבל העניין הוא, השאלה העקרונית היא, התוקף המוסרי של אותם אנשים, מלכתחילה להתחיל את הסיפור הזה, לחתום על כתבי אישום, להדיח עדים, למנוע מאנשים לקבל ייצוג, לשבש שם את כל חומר, את כל החקירה. על זה, על הדברים האלה, באמת צריך באמת לדון. כן. מה שצריך לומר, שאנחנו לא חוששים, ונמשיך לפעול. ברור. ונמשיך להביא את הדברים האלה, ונמשיך לחשוף. אנחנו לא, אלינו אי אפשר לשלוח מכתבים בפרקליטים. אנחנו לא ראש עיר. שולחים? למה לא? שולחים? אצלנו לא שולחים, אצלנו חוסמים בפייסבוק. חוסמים בפייסבוק, כן, אבל את הפה אי אפשר לשלוחים. שולחים טוקבקיסטים, בוטים כאלה שיגידו, אילג, טיפש, חמור, מפגר, וכל הדברים האלה שבאמת, אתה יודע מה? אני מסתכלת על זה בבוז אחד גדול, ואני אומרת, רבותיי, יש פה טענות ענייניות שלנו, אנחנו טוענים טענות ענייניות, אנחנו מביאים הוכחות, אנחנו מביאים מסמכים, ריבונו של עולם, תתחילו לענות בטענות ענייניות, בעובדות, במסמכים, וזה הכל. זה הכל. זה הכל. כנרת בראשי, תודה רבה. תודה רבה. תוססת כתמיד. כן. אלי ציפורי, כרגיל. ערב טוב, אני רק רוצה להוסיף חצי משפט. ליאת בנרי הולכת מסתבכת גם בתיק 4000, נדבר על זה עוד. נדבר גם על זה, ונזכיר שאנחנו גם נפגוש תושבים השבוע עם כתבי אישום, נראיין אותם. הישר מראש העין, נשמע מה יש להם לומר. אז זהו, עד כאן האולפן הפתוח מחיכר הבימה בתל אביב.